וכאשר נמצא נודיע לכם. מזג האוויר פנטסטי כאן, אנחנו באצטדיון, אולי האצטדיון הטוב ביותר שיש בליגה שלנו, בלומפילד. הציפיות שלנו גבוהות, מספר 10 של אקו פסוס עולה היום במקומו של קדוסי, ומן הסתם ראוי גם להזכיר לקרוז שהמשחק התחיל. לא נהוג, לא נהוג. דור של קורטנה, פנציל, שורות הפועל ורמוט באגף הימני, דמרי בשמאלי, לפחות בפתיחת המשחק. שוב גורדנה ושוב מספק כדור טוב, הפעם לממן. ממן נותן לפנציל את האפשרות לרוץ, מי שלא נותן לו את האפשרות הוא שבתאי שמקדים אותו, אבל מחזיר את הכדור לג'מבה. והנה עוד מסירה טובה של גורדנה. אנטבי מגיע מצד שמאל, נותן לתמוז, ותמוז עמוק לנבדל. כבר בהתקפה הראשונה אפשר להיות חילופי מקום בין גילי ורמוט ודמרי. הם פותחים, כפי שאמרתי, באגפים, אבל עושים את הכניסה למרכז גם כדי לקבל את הכדור ברווחים בין ההגנה לקישור, וגם כדי לפנות שטח לשני המגינים שיוצאים, פנסטיל מימין, אנטבי משמאל. דורש מחפש את פסוס. פסוס מריד כדור לא טוב, לבדר נותן לאדל את טעמה של נגיעה ראשונה במשחקי הליגה. כזכור הם אדל הושעה, נהדר בשלושת המשחקים האחרונים. קליימן עשה עבודה טובה, אבל אדל חוזר להיות מספר אחת בהפועל תל אביב. גורש מחכה, נותן לחברים שלו לעשות את עבודת הניקוי, והם עושים את זה טוב. לוקמן, טאגה, הוא עובר לטאגה בין הרגליים, אבל הוא מספיק זריז כדי לאסוף אותו. שפנוי בצד מול הוא קיאל, אבל החבר'ה לא סופרים אותו, לא רגילים לראות אותו, קושי שיחק העונה. זו הסיבה שהפועל אקו מאבדת את הכדור, והנה בא שוב פנציל מצד ימין. קורדנה, בדיר, פטקוביץ', הכדור של בדיר ניטז החוצה. אקו עושה הגנה נסוגה בחלק המגרש שלה, מצופפת, היא לא לוחצת קדימה, אשר אפשר לראות את ההתלהבות והרצון לפחות בדקות הראשונות מבחינה הגנתית. מי שבולט בכך הוא שבתאי, כבר שני תיקולים, והוא מסמל משהו ברצון של אקו להילחם על כל כדור במרכז. 2-1 במשחק בין אולימפיאקוס לפנתנייקוס, מחצית כאן בבלומפילד, אנחנו 4 דקות של משחק. גורדנה שוב עם הכדור, ג'מבה ג'מבה, אנטבי ישיג את הכדור הזה, ובסופו של דבר גם מאבד אותו. טאגה פשוט זריז יותר ממנו. פסוס בא קרוב כדי לקבל, עכשיו נשלח אל הקו. ההחקה של פטקוביץ' לחוץ. פטקוביץ' במשחק הליגה החמישי שלו בסך הכל, עכשיו ביציע זמן רב במחזורים הראשונים, לאט לאט נכנס להרכב. ועוד מעט נדבר על בלם, הבלם החדש שהפועל תל אביב מתכוונת להביא בחלון העברות, עוד אקס מכבי. כשאנחנו מדברים על החמישה שינויים של הדרי בהרכב של אקו, אז מי שיצא זה בן דיין, גוטליב, מרינקוביץ', גומז וקדוסי. כלומר שני חלוצים, גומז וקדוסי, פינו את מקומם. פסוס פותח כחלוץ חוד,
זה אומר מהפך ממש רציני בהרכב. מאוד אקס מקבי, מישאלו. כן. גם כחלון פה אקס מקבי, באגף ימין. אם בן דיין היה משחק, אז הוא גם אקס הפועל ואקס מקבי. גם פנסטיל אקס מקבי. הדרי בעונה הראשונה שלו כמאמן בליגת העל. שבתאי יוצא טוב. ונבלם לחוץ, יובל שבתאי עשה את הבכורה שלו נגד הפועל תל אביב לפני 4 שנים כשהיה שחקן קריית שמונה. עכשיו ניסיון של דיין לחדור פנימה, שבתאי גם הוא נמצא שם, החכה לא הכי טובה, יש מספיק שחקנים של אקו באזור, אחד מהם זה פסוס שמנסה להגיע לכדור הזה, וניסיון פעיטה מהאוויר של סניר משען, שחקן שגדל בנוער של מכבי חיפה, ולאקו הוא הגיע מכפר סבא. יוסי אבוקסיס. שוב פנציל שומר על הכדור. תמוז מבקש. סוגר את המרחק תמוז. ונתקל ברגל של המגן שלו. לא ברגר ולא הכוון שלו מתרגשים. ובצדק. אין כאן נגיעה, אין הכשלה. שיגיד תודה שלא קיבל צהוב. פטקוביץ'. ג'מבה ג'מבה. שיחק עד עכשיו את כל 13 משחקי הליגה של הפועל תל אביב, כולל היום. לוקמן משחרר את הכדור, פסוס. כשהוא רוצה הוא יודע לרוץ, פה נראה אם הוא גם יודע לשחרר את עצמו לביתה. לביתה לא משחרר, למסירה כן, והמסירה לא מספיק טובה. פטקוביץ' קדימה, במקום שבו אין שום שחקן של הפועל תל אביב, אבל בכל זאת מגיע לאדומים. עכשיו מקבל ורמוט. ורמוט. שולח את תמוז, נכנס בעצמו, רוצה את המסירה מתמוז, ורמוט נמצא בתוך תיבת החמש, המסירה של תמוז נבלמת, שבתאי מרחיק, ודיין בשקט נותן את זה לעמיה טאגה. דיין, כחלון, לא, זה לא כחלון, כחלון רוצה את הכדור, נמצא שם ב... שפת בין שני שחקנים של הפועל. עכשיו מישאלוף. קיאל, הבן דוד של הנה הוא כחלון. מצד ימין מגיע עכשיו סניר משען. טאגה. לא ממש יודעת מה לעשות כדי לחדור את ההגנה של הפועל תל אביב. שוב משען. הנה באה החדירה, דיין. שני שחקנים מחכים להרמה, עכשיו זה כבר 3, אבל זה חזק מדי ולא מאיים על הפועל האדום. הפועל ממהרת עם גילי ורמוט. דמרי. יש דגל לעבירה. ויהיה גם צהוב למישאלוף. צהוב בשלב מוקדם, אפשר לראות את המהירות של דמרי. כאן הסיבוב המצוין שלו, מישאלוף לא יכול להתמודד איתו עם מהירות. וכשאתה לא יכול להתמודד עם מהירות, אתה צריך מיקום נכון. מישאלוף טעה במיקום, אפשר לדמרי את היציאה המהירה, וחטף את הצהוב בצדק. ממן, ניקח את הכדור החופשי, ספתח מצוין לקריירה האירופית שלו עם 4 שערים אירופיים לממן השנה. הכדור שלו אף רחוק מדי לצד השני, ועכשיו תמיר כחלון
עם ההתקפה של אקו, פסוס פסוס פותח לו לצד ימין, כחלון ממשיך, דאגה משאיר לו את הכדור, ושוב הוא טועה במסירה, פסוס שם פשוט לא מבין מה עובר בראש לכחלון, פעמיים הוא היה צריך למסור לו, שוב דגל של נבדל ורטמוז, והפעם הוא כועס. טוטו תמוז כבש בכל ארבעת משחקי הליגה האחרונים שלו. האחרון שכבש, בוא נראה אם היה כאן נבדל. היה נבדל של חצי מטר. חצי שרוך. כן, חצי שרוך. שבתאי נחמיאס כאן לידינו, כוון מצוין. טוטו תמיד נכנס מוקדם מדי למצבים האלה. וגם הפעם הוא היה מוקדם מדי בנבדל. כבר נבדל שני שלו בתוך 10 דקות. תמרי הולך אל הכדור הזה. או, למד משהו משאלו, ראית? הפעם הוא התמקם נכון וחסם את תמרי. השאלה האם הוא החזיר את הכדור ברגל וגורש תפס אותו ביד? עוד מעט תקבל ריפלי. בכל מקרה, לא ראינו תגובה לא מהכוון ולא מהשופט. אקו שוב נכשלת בניסיון שלה לחדור. הנה ורמוט. דבי כבר מתפנה למסירה בצד שמאל. ורמוט מוותר עליו בשלב הזה. גם קורדנה. עכשיו ורמוט צריך לתת את הכדור לאנטבי וזה כבר מאוחר מדי. עבירה. עכשיו יש ברגר עם צהוב שני במשחק, הפעם לעברו של טאגה. טאגה חוזר היום מהשעיה עקב 5 צהובים, ובואו נראה מישאלוב עכשיו. כן, שניהם נוגעים ביחד בכדור, שים לב לנגיעה בכדור, גם מישאלוב גם דמרי, לא יודע, קורש כדי למנוע בעיות, היה צריך לבעוט את הכדור, היה לו מספיק זמן. 2 צהובים מוקדמים לאקו, זה יכול להיות סכנה, גם מישאלוב, גם טאגה. דיברנו על הרצון של שחקני אקו להילחם, אגרסיביות, טאגה עם גלישה מסוכנת מעט יותר מדי, חטף את הצהוב. דמרי, גורדנה. עוד שריקה לעבירה. ג'מבה ג'מבה, הנה בא אנטבי. וכשאנטבי בא, הוא בא. הבעיה שלא תמיד הוא גם ממשיך את זה, מסירה תורה. נשען. טאגה. דיין ראשון אל הכדור. קיאל. לוהב קיאל. קיאל שיחק רק בשני המחזורים הראשונים והוא חוזר היום. תדיר מנקה את השטח. גילי ורמוט. תמוז מתרחק לצד הרחוק. יותר במטרה לקבל את המסירה. ממן הוא האיש, וממן לוקח את הביתה וסוחט מגורש את ההצלה הזאת. ורמוט מגיע בכל זאת, עושה את ההטעיה בתוך הרחבה ובועט לידיים של גורש. חלש גורש בכל מקרה, לא טועה. גורש עוצר, כן, הביתה של גילי לא הייתה חזקה מדי. עבודה מצוינת של גורש פעמיים, גם העדיפה הראשונה, גם הצירה כאן על המבצע של ורמוט. אבל יכולת לראות בדקות האלה איזה כוח יש לאבוקסיס בחלק הקדמי. המהירות של תמוז ודמרי ויכולת ההצטרפות והמסירה של ורמוט, ממן וגורדנה. את גורדנה עוד לא ראינו עדיין, אבל ראינו עכשיו קצת מהיכולות האלה של ממן וורמוט בהתקפה האחרונה. טוטו תמוז, תן את הכדור לממן. פיטליס, שגם הוא כמעט ולא שיחק העונה, זהו משחק רביעי שלו.
בדרך כלל גוטליב היה הבלם, פעם פידליס במקומו. שבתאי, תנועה יפה ללא כדור של שחקני עכו, פותחים את הדרך לשבתאי, וזה כבר עבוד, זה נגדל. ומו יכול לקבל צהוב, מה זה השטות הזאת, ליוות אחרי שריקה? ברגר חס עליו, ולא שולף לו. נבדל קטן. לא יודע, אם אפשר לראות את זה עוד פעם, נדמה לי ש... פנסטיל, אין נבדל, אין נבדל. פנסטיל מאחורי קו ההגנה. לא, ותראה את השחקן הרחוק, השחקן הרחוק, עוד מעט נראה שוב. השחקן הרחוק קרוב יותר לשער, הנה, סתכל. כן, נכון, אין כאן נבדל. אין נבדל. נכון, נכון. טעות של הכוון. איך תדע, אולי בגלל זה אורכם עליו. גורדנה. תמרי. שאלו ולא נותן הפעם את הכיף לאנטבי להתנהל עם הכדור. שבתאי. פסוס. איזה יופי של כדור, לוהב קיאל. קיאל בורח קצת שמאלה וסוחט קרן. כחלון היה חופשי לגמרי עם לוהב קיאל להמרים את הראש. מוסר ימינה, כחלון חופשי לחלוטין, אקו עושה נכון, מצופפת במרכז ומחפשת את היציאה למתפרצות, כפי שעשתה עכשיו. דרי שואג, כי שחקן אחד שלו נשאר מול שחקן של הפועל, דמרי המהיר. הנה הוא מביא עוד שחקן לגיבוי, ליד דיגול האמצע. נותן את הגיבוי לוהב קיאל, האיש שייצר את כדור הקרן, דיין עם הקרן, הפול היוצא. והניסיון של טאגה ליוות לעבר השער נכשל. דיין במאבק עם ורמוט. ורמוט ילחץ אותו אל הקו. גיא דיין עושה את הסיבוב, וגם מצליח להעביר את הכדור. הגנה של הפועל תל אביב יוצאת מזה. לחץ של לוהב קיאל, אבל גם עבירה שלו על דמרי. פאול טוב, קיאל עשה את העבירה, רחוק מהשער, לא אפשר לפועל לצאת למתפרצת, מאפשר לכל החברים שלו לחזור להגנה. שמונה עשרה דקות. ג'מבה ג'מבה. פנציל. אדיר. קיאל. אין המשך להנגיחה הזאת של פסוס. פסוס עם שער אחד העונה נגד סכנין, שלושה במדי ביתר ירושלים בעונה שעברה, כולל שני שערים שעזרו מאוד לביתר ירושלים להשיג את הנקודות העיקרות בבריחה מאימת הירידה. שוב ג'מבה ג'מבה. גורדנה. אדיר. מוז מצליח לתת את הכדור לפנציל. פנציל נבלם, לא מרוצה שיהיה, לא מרוצה. פיפן בו הם מודאג. ורמוט, איזה יופי של כדור, גורדנה! ופידליס מחית לקרן. כמה יותר ורמוט כזה הפועל תקבל, ככה יהיה יותר טוב לה. במאבק על האליפות. גורדנה לוקח את הקרן, בדיר כבר נמצא שם בתוך הרחבה. ורמוט נותן לאנטבי, שמילא את מקומו של בדיר במרכז ההגנה בזמן כדור הקרן. תמוז! לא מגיע לכדור, וזה בידיים הפתוחות של גורש. יאללה דודו, יאללה דודו!
קשה, קשה מדי עבור פסוס. הדס, אנחנו איתך. צייל פנסי לא מדויק, גם העיבוד כדור שלו עכשיו, גם קודם לכן מסר לא מדויק, בכלל כל העונה שלו בינונית מינוס. דיין אנחנו מצליחה להניע את הכדור יפה עד שהיא מגיעה ל-16-20 מטר מול השאר, והנה עכשיו היא גם מבצעת את החדירה, אבל שוב המסירה האחרונה לא טובה, ושוב זה כחלון. שוב הם עושים את הפעולה טוב מהצד, כחלון עם מסירה כפולה, אבל המסירה האחרונה שלו לא טובה. גם קודם לכן הוא הגביע כדור חזק מדי. כדור כזה מהצד, כשאתה לא בטוח, תן חזק בין השוער להגנה. כחלון דווקא רשום העונה על 4 בישולים, שיחסית למספר השערים שאקו הבקיע זה הרבה. היום הוא לא מדויק. הנה איש דיוק, זה השם האמצעי שלו, ורמוט. טבי, נתון לג'מבה, יש שני שחקנים של אקו על הדשא, אחד מהם שנשאר על הדשא זה משען. כן, מתנגש עם כחלון שם, שניהם גלשו לכדור. סניר משען נמנע על הסגל של רעננה כאשר זו הייתה בליגת העל, אבל לא שיחק. הנה הוא חוטף את הרגל, לא בכוונה כמובן, של חברו לקבוצה. פנציל מקבל את ההזדמנות שלו לדייק לשם שינוי במסירה, מעדיף ללכת על בטוח לאמצע. וממן הוא זה שטורח עכשיו במסירה. מוליד בדיר, אנטבי, גורדנה, בדיר, מרים את הראש, שבתאי קרוב מדי אליו, חוזר לגורדנה, פטקוביץ', הפועל ממשיכה ללכת סביב סביב, עד אשר תמצא את המקום לנעוץ את הכדור פנימה. מספך את ורמוט, אבל ורמוט יודע לצאת מהמצבים האלה. ממן מזה לא יוצא, אלא עושה עבירה. כחלון סוחט את העבירה בחוכמה, ובעצם מנצל את החוסר שקט בשורות הפועל, בענת הכדור. הסבלנות בהגנה, בצפיפות של אקו משתלמת לה. הפועל לא מצליחה לייצר התקפות ומצבים. כחלון הולך את טאגה, נשען, לא הכדור שצריך להדיג את ההגנה של הפועל. עכשיו דמרי קם כהרף עין, אבל הכדור עדיין של אקו, שבתאי נותן את זה לקיאל. מישאלוב, פידליס, פועל דוחקת את אקו לאחור, ועכשיו הזדמנות של אקו עם הדאבל פס המצוין הזה, ומשען יכול גם לבעוט אל השער. נאיביות של משען, תמיר כחלון שם מסמן עם הידיים, תמסור לי, הייתי לבד. משען הצעיר עם ההתלהבות שלו מחפש להכניע את הדל מ-25 מטר, והייתה שם אפשרות להתקפה אם הוא היה מסר את הכדור כמו שצריך. פנציל, דמרי לא מגיע לכדור הזה, אבל מישאלוב מרחיק את זה החוצה.
תמרי. אמן. פטקוביץ'. לא רק שיעקו מתגוננת עם כל עשרת שחקני השדה, פסוס שהוא החלוץ, הוא לא עומד מול בלם, הוא עומד מול ג'מבה ג'מבה, שהוא קשר אחורי, מה שגורם לו להיות עוד עמוק יותר בחצי המגרש של עכו. זאת אומרת שיעקו בסוג של בונקר. טוטו תמוז. עובר יפה. והנה בא השאר. לא, אומר גורש, לא אומר לגורדנה, לא אומר לכדור ההמשך. פעולה טובה מאוד של תמוז, תראה מה הוא עושה באגף, ניסה מצוינת שלו, אחרי שהוא מעטל שם בלואב קיאל. בסופו של דבר, שוב, גורש במקום. של לוקמן. שבתאי. כל השחקנים של אקו נכנסים לאמצע. בשיטת המשחק של הפועל יש קשר אחורי אחד, ג'מבה ג'מבה, וכשהוא נמצא באמצע לבד ושחקני הקו נכנסים לאמצע או באים לחורים האלה שבין ההגנה לקישור לקבל את הכדור, אז הם יכולים להניע ולעשות התקפה מסודרת בתנאי שהם יהיו מדויקים ולא כמו בהתקפה הזאת. 1, 2, 3, שומעים הדס? שומעים? אקו. כן, רק נשלים ונאמר שלפחות בחלק ההגנתי מבקש שמוציס יותר לחץ על השחקנים של אקו, בעיקר במרכז השדה, לא לאפשר להם להגיע בחופשיות לרחבה של הדל. ובחלק הקדמי הוא בינתיים מאוד מרוצה, בעיקר מהנעת הכדור, רק מבקש יותר לעשות יותר תנועה ולבוא לקבל כדור. אני קצת תמה, הדס טוענת שיוסי מרוצה ממה שקורה בחלק הקדמי. שאחת הבעיות של הפועל שאין השתחררות, אין מספיק תנועה בחלק הקדמי של הפועל, ולכן הם הגיעו למצב שניים, אבל מול אקו ביכולת כזאת ציפינו ליותר. הפועל כבשה 16 שערים בששת מפגשי ליגת העל שלה נגד אקו. הספרנו קודם שאקו לא ניצחה עדיין את הפועל תל אביב, אבל מתוך ששת מפגשי ליגת העל בחמישה היא הצליחה לכבוש, ובכל השלושה כאן בבלומפילד. הבעיה היא שהיא ספגה בכמויות 5-3, 4-1, והייתה גם תוצאה סבירה של 2-1. בינתיים יש לנו 0-0, ופנציל מאבד עוד כדור להפועל. איבוד של גורדנה. פועל מחכה לגורדנה, יודע לעשות פעולות בהתקפה טובות יותר מהמסירה הלא מדויקת הזאת. גם ממן עדיין פושר. אליס, שנייה האחרונה, מקדים את ורמוט. עכשיו משען. המשיך ללכת משען. שהוא לא יגיע לפסוס בצורה הזאת. לחץ טוב של שחקן יעקו. זיהו את ההזדמנות, אתה יודע, יש מצב שבו שחקן יריב ליד הקווים, בייחוד שזה ליד קו הרוחב, שם עשו לחץ טוב, הרוויחו קרן. האומנם? בדרך כלל נהוג שהכדור עובר את הקו, לא? הלחץ היה טוב, ההחלטה לא. וואלה, איזו שליפה מהירה של הקוון. פעם שנייה כבר, פספס נבדל. הנה באה הקרן של אקו, אשר לוקמן מנסה להגיע שם למצב של נגיחה. תראו מאיפה מחזירים כדור לשוער, הלו. מה זה, כדורגל חופים פה? כשאתה עם מאזן כזה נגד הפועל בבלומפילד, ואתה במצבך, אז אתה משתדל לשמור על הכדור כמה שיותר. ולהעביר זמן. שוב הנוסחה של פנציל בצד ימין. ממן.
מוסרים, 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 בסופו של דבר הכדור ילך לפנסיל עוד פעם. אדיר נמצא בעמדה קדמית, רק כדי למסור לו טוב ולהתחיל את הספרינט שלו, חזרה להגנה, פסוס. טאגה פותח את המשחק לצד שבו אקו אוהבת לשחק צד ימין. הכדור הזה הולך אל מחוץ המסגרת. גיא דן, רגל שמאל מצוין שיש לבחור הזה שהתחיל בבית שען. הוא נשבע שם לברגר שהיה קרן ושידל נגע בכדור. לא קיבל. יש מעורכי הדין שלנו בניידת להביא לנו ראייה, אם אפשר. לכאורה. לכאורה. אבל אין זמן לכך. אקו יוצאת לעוד התקפה, אבל שוב זה הכל דרך האמצע. שבתאי מאוד רוצה עכשיו את המסירה. דיין שוב הולך עם רגל, שמאל שלו. והפעם הוא הולך חזק מאוד אל המסגרת. אקו לא מתביישת, אמרנו קודם שהיא מפחדת מהפועל תל אביב ומתגוננת, אבל כשהיא יוצאת, יוצאת טוב. ניסיון מצוין של שבתאי, שכבש שער אחת נגד נתניה, וגם דיין עם הפעיטה האחרונה. הזכרת את רגל שמאל שלו. קיבלנו הוכחה לרגל שמאל שלו. דיין ידוע בביתות האלה, מרחק, רגל מאוד מדויקת. יש לו 9 שערים בליגת העל בקבוצות הקודמות שלו. כפר סבא נדמה לי. אחרי נצרת, פתח תקווה. עשה סיבוב לא קטן מהבחור. גורדנה. אם עכשיו הפועל תל אביב תקבל ממנו מסירה טובה. ורמוט, גורדנה מתפנה למסירה בחזרה, ורמוט הולך על פנציל, פנציל מחפש את דמרי, מוצא את פידליס, דבי! דיברנו על רגל שמאל, גם ליגאל יש רגל שמאל, הייתה לו בכל מקרה פעם. כן, מגיע לאזור הכדורים החוזרים, כדאי לשים לב לפידליס במרכז ההגנה עם חילוצי הכדור שלו, הנה קיבלת בעיטה אחת של דיין, יש כאן הכנסת כדור לרחבה של שבתא, יש דחיפה שם של אנטבי על תמיר כחלון, דחיפה קלה, הדרי לא יקבל הפעם פנדל. פועל אקו כבשה רק באחד מחמשת משחקי הליגה האחרונים שלה. חמישה משחקים של ירידה גדולה מאוד, הייתה לה פתיחת העונה הטובה ביותר היסטוריה שלה עם 11 נקודות מ-6 מחזורים, אבל מאז יש לה 2 נקודות בלבד בחמשת המשחקים האחרונים ורק 2 שערי זכות. שבתאי. ורמוט. שבתאי גולש אל הרגל, ורמוט מחזיק מעמד, מחזיק את הכדור וגם מקבל אותו בחזרה. במחדף אחרי הכדור הזה, גורש מגיע ראשון. שמעת את הצעקות, לא יוצא, לא יוצא, זה היה הדרי שעודד את השחקנים שלו להפעיל לחץ על מוסרי הכדורים בחלק המגרש של הפועל, זה גרם למסירה הלא מדויקת הזאת. בסך הכל עד עכשיו אקו עושה את מה שהדרי ביקש, משחק הגנה, כולם משחקים ובהקרבה, כולם מאורגנים מבחינה טקטית והם מוציאים את העוקץ מהמשחק של הפועל. זה קיאל הוציא את הכדור מהמשחק וגם חטף בומבה מפנציל. הנה שליחת הרגל כאן של פנסטיל, הוא רצה לחסום את לואב קיאל, פגע בו קצת, אבל זה לא היה בכוונה. אחרי המחזור השישי, ההתקפה של אקו דורגה כהתקפה השלישית בליגה. עכשיו היא כבר מדורגת עשירית. יש לה בעיה קשה מאוד בכיבושים במחזורים האחרונים. אבל היא מנסה כאן, היא מנסה מדי פעם. לרוב היא מתגוננת, אבל מדי פעם היא יוצאת. אין לו!
פטקוביץ'. אוי, עיבוד כדור של פטקוביץ', טאגה משאיר את הכדור לכחלון, כחלון דוהר לתוך האמצע, הסכנים שלו לא ממש מספקים לו את האפשרות למסירה טובה, כחלון נופל על הדשא ושוב הצירה של ברגר. תשע דקות להפסקה, מה שנראה לכם בהפסקה בין השאר זה את הדרבי של מנצ'סטר שבו היונייטד הוכיחה פעם נוספת שהעונה הזאת ככל הנראה תהיה שלה. ועוד כמה שערים מאירופה. רב קיאל עושה עבודת ניקיון טובה, לוקמן מאבד את הכדור, עכשיו גורדנה. אנחנו רואים שינויים, ראינו קודם בהפסקת הטיפול בפצוע שאבוקסיס קרא אליו את דמרי, יש שינויים בשורות הפועל, תכף נדבר עליהם. הכדור הזה הולך חוצה, כדור של ממן שהגיע מצד שמאל וזה אחד השינויים, ממן מגיע מעט יותר שמאלה, אנטבי כאן עם הכנסת כדור לא מספיק טובה, כדור כזה צריך להיכנס לרחבה, ממן לא מדויק, שוב אנחנו אומרים לא מדויק על שחקן או על פעולה של הפועל בהתקפה. כרגע דמרי באמצע, למעשה הפועל משחקת כרגע עם דמרי בימין, גילי ורמוט באמצע וחנן ממן שהוסט לאגף השמאלי. כלומר, חוסר סביעות הרצון של אבוקסיס מהחלק הקדמי שלו גורם לשינוי עמדות ושינוי טקטיקה. חוסר סביעות רצון של אבוקסיס, בואו נראה מה המצב אצל הדרי, עומר? כן, שמעון הדרי מודאג בייחוד מההתקפות מהאגפים של הפועל תל אביב, לכן הוא מבקש מהשחקנים לשמור בייחוד בשני הצדדים. דבר נוסף, הוא מדגיש וחוזר בכל התקפה של הפועל לא לתת להם מרחב, לשמור מאוד קרוב. ומצד שני, גם בכל הזדמנות שהקומה צריכה להשתלט על הכדור, המאמן מהר דורש מכולם לצאת מהר קדימה ולהגיע כמה שיותר מהר לכיוון השער של הפועל תל אביב. עוד שבע דקות ועדיין אפס, כאן בבלומפילד. אין עבירה, אומר השופט ברגר. הקומה מתקשה לצאת ומאבדת עוד כדור. אבוקסיס אומר, מה זה השופט הזה? אני מניח שזה גם מה שגורדנה חושב. ובואו נראה. כן, אתה יודע מה? אני הולך עם ברגר, צודק. כן. שבתאי גלש אל הכדור, גורדנה המשיך את התנועה ונתקל בו. אין כאן עבירה, כי שבתאי גם אפשר לראות שמנסה להימנע מהמגע הזה. כואב, כן, עבירה לא. וגורדנה צריך להירגע. גורדנה כבר איבד את ההשתונות כמה פעמים, וזה עלה לו בליגה האירופית בעונה שעברה בכרטיס אדום מול PSV. צריך להיזהר מהדברים האלה. העונה בליגה שלנו יש לו כבר שלושה צהובים. הוא מועמד עכשיו אצל ברגר שראה, בא, הרגיע. האמת היא שהוא נרגע מהר. הנה עבירה של קיאל על תמוז. תמוז תופס עם היד את החולצה של לואב קיאל, שאחרי זה מוסיף נגיעה משלו. זה מה שהדרי טוען על תפיסת החולצה של תמוז לפני העבירה. יפת, מן הסתם מסביר לו אחרת. הפועל תל אביב, עם גורדנה, עם כדור חופשי. תשעה מעשרת שחקני השדה של אקו נמצאים שם. הכדור הזה הולך החוצה, תמוז. נבדל. כן, נבדל. אם תמוז יכבוש היום, הוא יכבוש במשחק הליגה החמישי שלו ברציפות.
האחרון שעשה את זה בהפועל תל אביב היה שכטר לפני 3 שנים. נראה אם תמוז יוכל לחכות אותו. וכשאתה מדבר על תמוז, רמי, אז ראינו פרסומים על כך שייתכן שתמוז ימחר. למה? הוא מסיים את החוזה שלו בסוף העונה. שחקן שמסיים חוזה פשוט עוזב את הקבוצה והיא לא מקבלת עליו כסף. אם היא תמכור אותו בינואר, היא תקבל סכום יפה, בייחוד לאור הכושר המצוין שתמוז נמצא בו עכשיו. ואז נשאלת השאלה, האם אנחנו הולכים על האליפות, משאירים את השחקנים הכי טובים, או שאנחנו מכניסים כמה שקלים לקופה כדי לייצב אותה? כן, אני מכיר עוד כמה קבוצות ברחבי אירופה שמתלבטות בעניינים האלה. מה אתה היית עושה? תלוי מה היה המצב הכספי שלי. אתה מקבל את ההחלטות? הנה זה, אפרופו לקבל החלטות. עדס, יש לך מה להשלים לנו על תמוז? כן, אני על ההתלבטות הזאת דיברתי עם אנשי ההנהלה לפני המשחק. הם אמרו לי, בינתיים התלבטות גדולה, חיים רמון לא קיבל החלטה רשמית, אבל סיכוי מאוד גדול שנלך לכיוון של הכסף, כי אנחנו צריכים אותו. ולגבי העניין הזה, הכל תלוי במחיר. השאלה, איזה סכום הפועל תקבל, איזה הצעה היא תקבל. אם זה יהיה סכום שהיא לא תוכל לסרב לו, היא לא תסרב. עכשיו בספורט 2-2-2-2-2-2-2, פנתנייקוס, אולימפיאקוס. יזרקו לנו איזה עצם לפה, לבלומפילד. שבתאי. תל אביב כבשה בממוצע של שער וחצי בעשרת המחזורים הראשונים, אבל בשני המשחקים האחרונים יש לה כבר 3 שערים בממוצע. היא תתקשה מאוד להגיע למספר הזה כפי שהמשחק מתנהל בינתיים. גיא דיין. משחק שלישי רצוף שדיין בהרכב הפותח של הדרי. שם שריקה לעבירה, הכדור יהיה של הפועל. מה? תסביר לי אתה, עמי התגה, מה הדבר הזה שייך לספורט? ועוד יש לו צהוב. כן. בוא נראה מה אקו מנפיקה מההתקפה הזאת. זה מה שהיא מנפיקה ומה ששולח אותנו כרגע עם ההחמצה הזאת של כחלון. אתכם לבחור את השחקן המצטיין. הנה המספר, יש לו בינתיים כרטיס צהוב, אבל מיד אחרי זה נברר מי. זה המספר, אתם מתקשרים, בוחרים ואולי זוכרים בנופש. תוכנית ספורט נקודה. כל יום בין 6-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. הצהוב הוא לממן, וזה חמישי שלו. העונה בדרך, ממן, משחק אחד. יש עוד שחקן עם 4 צהובים בהפועל תל אביב, הוא לא משחק היום. טל בן חיים. גורדנה טועה במסירה. כחלון. נכנס ראש בראש עם גורדנה ומפסיד את הכדור. פנציל. שוב קשה להפועל תל אביב. שוב אקו סוגרת טוב, מצופפת, מקשה להפועל, זוכה בכדורים. אקו גם יוצאת יפה קדימה, אי אפשר להגיד שהם רק עסוקים בהתגוננות, הם יוצאים לכמה מתפרצות, בעטו 2-3 בעיטות לשער. אם היו מאמינים יותר, היו יכולים לעשות קצת יותר מהתקפות המתפרצות האלה, כי שחקני הפועל לא חוזרים מספיק טוב להגנה. דקה אחת, תוספת זמן, מסמן אלון יפת, שופט הרביעי. ג'מבה נותן את הכדור לגורדנה. עכשיו פטקוביץ'
רק במשחק אחד העונה הפועל תל אביב לא כבשה, זה היה בהפסד שלה בגרונדמן, זה היה המשחק היחיד ב-20 משחקי הליגה האחרונים שלה, כולל סוף העונה שעברה, פה היא לא מצאה את הרשת, קשה לה מאוד נגד אקו היום. הנה מה שיהיה אולי המהלך האחרון שלה במחצית הראשונה, גם המהלך הזה קשה, שבתאי נזעק לאחור וגם זוכה בכדור בסופו של דבר. טוב שבתאי, נלחם, עושה עבודה, עכשיו בחוכמה הוא לא העיף את הכדור סתם לאאוט, אלא זכה באאוט לטובת אקו, מה שיעביר את השעון, מה שיביא לשריקה. אקו בעצם השיגה את מה שהיא רצתה במחצית הראשונה. כן. אפשר לראות שוב? בבקשה. מה אתה אומר? מבנה אווירודינמי משהו, לא? כן. שמה, וככה הוא בטח רץ יותר מהר, אבל הבעיה היא שהוא יכול לרוץ. כדורים הוא לא רואה היום. וזה בעיקר בגלל ההגנה של אקו. נשיקה של גיא ברגר ושריקה. מחצית שנייה, הפועל תל אביב אקו. 0-0. אנטבי. פטקוביץ'. פנציל. הנה ג'מבה. הנה גורדנה. יודע להחזיק כדור גורדנה. תמרי מאבד אותו. רואי כהן קם מהספסל. איזה חידוש. גם מרי וטועמה כבר הולכים את תרגילי החימום. ארבעה מחזורים תמימים, אלרועי כהן לא שיחק. ועוד מעט נראה אם מכל השחקנים שמתחממים הוא יהיה האופציה או אחת האופציות של יוסי אבוקסיס. הפועל תוקפת לכיוון השער הצפוני ויש לכך השפעה, הקהל שלה יושב שם, מעודד אותה יותר. שחקני הפועל אוהבים יותר לתקוף לכיוון השער הזה מאשר לשני. בינתיים דיין תוקף לשער הדרומי, וגם כחלון, וגם פסוס שמצטרף, וגם משען שמצטרף. שם אגב בצד הצפוני יושבים אולי 8 אנשים, 5 מהם סדרנים. אולי אלה האוהדים של אקו. והנה לאקו יש קרן. כן, אז דיברנו על השער הצפוני והפועל. בשער הדרומי כחלון, שעכשיו באת לשער, הבקיע שער, היה פה משחק פעם, מכבי תל אביב, ביתר ירושלים, 4-3. הוא הבקיע שער בבולה נהדר בשער הדרומי. קשה לשכוח את המשחק הזה. זה השני משחקים רצופים כאן, שבשניהם ביתר הפסידה 4-3 למכבי ולהפועל. נכון. נדיר מאוד. גיא דיין עם כדור הקרן לאקו. אין כאן עבירה, טאגה ינסה להשיג את הכדור הזה. מי שיוצא החוצה הוא משאל לו, טאגה לא סופר אותו, מאבד את הכדור. חבל, חבל. יש דבר כזה למסור בכדורגל. לא חייבים להחזיק את הכדור כל הזמן. הופ! ראיתם מה ג'מבה עשה למישאלוף? הנה גורדנה, מחפש את הביטה לעבר השער, יורה! ונפילה טובה של גורש. כן, החכה לא טובה של פידליס. גורדנה עם ביצוע טוב, לא מספיק חזק. גורש מסתדר עם הכדור, אבל פועל שולחת יותר שחקנים קדימה. פנצי. ממן, זה סיבוב יפה. עוד סיבוב יפה. בסופו של דבר גם באה המסירה. פנצי נכנס, דוהר דרומה, צפונה יותר נכון. הוא איבד גם את הדרום, גם את הצפון. תראה, במחצית הראשונה אקו שיחקה עם המון התלהבות, השחקנים שלה עשו עבודה טקטית. בדרך כלל במחצית שנייה קשה לשמור על קצב כזה כמו במחצית הראשונה. ולכן מה שאתה רואה עכשיו אצל גורש, אנחנו נראה אצל שחקני אקו, ניסיון להוריד את קצב המשחק. שחקני העבר ג'ימי טורק ומוריס ג'אנו,
כמה הם לוקחים את זה בדיוק. כן, כמה הם בתוך המשחק. מזלה של אקו שפידליס התעשת, מה שאי אפשר לומר על אנטבי שמשאיר את הכדור ברגליים של כחלון, והנה השאר. לא, עדיפה של אדל מהבעיטה של שבתאי, קרוב מאוד, אקו ל-1-0. עבודה מצוינת של תמיר כחלון, הוא עושה עבודה טובה מאוד באגף, ובניגוד למחצית השנייה הכניס כדור טוב לרחבה. שבתאי הוא שמאלי, הגיע דווקא ברגל ימין. הנה הפעולה המצוינת של כחלון, גובר על אנטבי, מרים את הראש, מדייק במסירה, פסוס משאיר שם, אדל עודף את הביתה הראשונה. כן, אמרנו כבר, אקו עם מטרות מוצהרות של להתגונן, אבל כשהיא יוצאת להתקפה, יש כמה עודים של הפועל תל אביב שמחסירים פעימה. הנה סגירה מצוינת של שלושה. טאגה לוקח את הכדור. יש כאן עבירה. סימון שקרן, עבירה של ורמוט. אקו לא כבשה בשני משחקי החוץ הראשונים שלה, אחרי שכן עשתה את זה בשלושה הראשונים. הייתה קרובה מאוד עכשיו, שער מפתיע מאוד כאן בבלומפילד. מריץ את הכדור, כחלון בא לקבל, נשען בא כדי לעזור לכחלון, כחלון רוצה את זה, ושוב אקו הולכת לנקודת הקרן. יפה יפה, אקו מעיזה, תראה, סניר מישן המגן הימני הצעיר שלה, יוצא קדימה, עושה עקיפה על כחלון, מנסה להכניס כדור לרחבה, הם מעיזים, הם פתחו טוב את המחצית השנייה. ציון ויצמן, הוא צופה בעוד כדור קרן של הקבוצה שלו. והכדור על הגג של השער. והחוצה משהו שבתאי מעורב. בוא נראה אם יש איזה ג'יו ג'יצו הפעם בתוך הרחבה. לא, זה עובר נקי. זה לא מדויק. אבל ראית את תנועות הידיים של אדל? הוא כועס לשחקני ההגנה שלו, כי הם לא שומרים טוב במצבים הנייחים. אקו עכשיו עם הניסיון הזה שכמעט הסתיים בשער, גם קרן קודמת והכנסת כדור נוספת, אין שמירה מספיק טובה של שחקני הגנה של הפועל ברחבה, ולכן אדל כועס עליהם. פידליס שולח את הכדור לשום מקום, שבתאי ינסה להוציא מזה משהו, פסוס זוכה בכדור, ינסה לעבור שם את פנציל ויוצא עם עוד כדור קרן. עכשיו מתכבד גם פידליס להצטרף אל החבר'ה ברחבה, כמובן שגם מישאלוב. צריכים לסימן גם על פן, על לוקמן, במיוחד על שבתאי. שבתאי באמת מגיע לכדור, אבל נגיחה לא מספיק טובה. ואדל אומר לחבר'ה באדום, קחו את הכדור, תרחיקו אותו ממני. גורטנה הולך צעד אחד רחוק מדי. פנציל, תמרי רוצה את הכדור, תמוז מלטף אותו עם הראש, זה הולך החוצה. זה כדור קשה, נכון, נוסע הפועל שהיא תוקפת מהאגף, הכדור הגיע לפנציל, אבל פנציל את הכדור הזה צריך להקביע לתוך הרחבה. אפשר לראות שטוטו עשה תנועה כלפי חוץ, והמגיחה ממצב כזה, מגיחה קשה.
אותו. תמוז שיחק 6 פעמים בליגה נגד אקו, זה הסתיים ב5 שערים, 4 מ4 במדעי הפועל, 1 מ2 בביתר. ברגר לא מבסוט מהתרגיל הזה, מהחטיפה הלא חוקית הזאת. הפועל יכולה עכשיו לגלגל את הכדור, שוב הולך מצד ימין. תוצאה סופית ביוון, 2-2 בין אולימפיאקוס לפנאתינייקוס. כל הכבוד לדרבי של מנצ'סטר, לא שמעו על זה, או שמעו על זה קצת ביוון, שם אולימפיאקוס, פנאתינייקוס, זה הסיפור. הדס, מה קורה עם יוסי? אז אחרי האיומים האחרונים על השער של אדל, יוסי אבוקסיס פשוט מסתובב לספסל ואומר לא יאומן, לא יאומן איך שאנחנו נראים בהגנה. אם כבר הזכרנו את ההגנה, אז חיזוק יגיע השבוע להגנה, בין שלישי לחמישי צפוי ללחות כאן סבחר ויצ'וויץ', ששחק במכבי תל אביב בעונה שעברה, הוא על חשבון ברונו קוטוניה, ששוחרר היום באופן רשמי מהקבוצה. המאמן שלו במכבי תל אביב יושב כאן, עוד מעט נדבר עליו, בינתיים ורמוט עם כדור לאמצע, והחכה שמישאל עוד לפני. כן, ויצ'וויץ' עבר כמה קדנציות, גם אצלי. שחקן טוב, אבל לא תמיד יציב, פביצ'וויץ', שחקן חזק מאוד, פיזי, משחק ראש טוב, אבל לפעמים מאבד את הראש, לפעמים מאבד כדורים, לא שומר על יציבות, הוא גם בקפריסין לא שיחק בתקופה ארוכה. חבורה של אדומים עומדים, נותנים לכדור לעמוד, לעבור מעל הראש. כמה טובה ומהירה אקו תהיה במתפרצת הזאת. פסוס הולך לצד השני, שום דבר. ג'מבה וקור רוח מחלץ את זה. הקהל ביציעים דורש התקפה מהירה גם מהפועל, אבל הוא לא מקבל את זה. תמוז מקבל את תמרי. תמוז כבר באמצע. ממן. תמוז. יד, צועקים מהיציע של הפועל. נדה אומר להם ברגר, בוא נלמד אותך פטנט, תסתכל תמיד על השחקן הכי קרוב. טוטו תמוז היה הכי קרוב לכדור, וטוטו מביע את דעתו הרבה פעמים בפני השופט, הוא לא אמר מילה לברגר, אז כנראה שלא הייתה נגיעת יד. תשמע, הוא סומך על האוהדים שלו שיצעקו במקומו. קיאל, דיין, לוקמן, כחלון, משען. אמרתי בהתקפה הזאת כמעט את כל השמות של שחקני אקו. יוסי עוד מעט עושה גליץ' לפידליס שם, הוא מסמן לכל השחקנים, בואו קדימה, תצאו קדימה, הוא רוצה לחץ בחלק המגרש של אקו, אבל השחקנים לא יוצאים, לא נשמעים לו. דווקא אקו לוחצת בחלק המגרש של הפועל. פטקוביץ' הכניס את היד אל האש ומשך אותה מהר מאוד, בזמן. פנציל. זה יפה, וזה גם יפה. תמוז, מעביר את זה. ניסיון של דמרי, ותמוז משתלט על הכדור. זה היה כמובן עם הדגל לקרן. אולי זה הרגע של בדיר? זה הרגע של גורש. איזה גלישה אל הביתה הזאת של תמוז. אקו מנסה שוב לצאת למתפרצת, אבל מי שעוצר אותה הוא ג'מבה ג'מבה. שלושה שחקנים של הפועל מחכים לכדור, והכדור לא בא, כדור לא בא, הוא גם לא יבוא, יש רק קרן. ורמוט עוד מרים מבט מלא תקווה לעבר ברגר, שמה הוא יקבל פנדל. לא, גם קרן לא מגיע לו. תסתכל על התיקול, הכדור פוגע אחרון בוורמוט, אז... אבל כבר דיברנו על הכוון הזה שם בצד השני. הנה בא כדור הקרן, כמעט כל הפועל תל אביב שם, השמטה של גורש, והכדור עופר את הקו.
קואמה נגש אל הספסל. בינתיים חילוף באקו, ויכנס גומס במקום פסוס, חילוף ברזילאי. פסוס לא לגמרי בריא, ראיתי אותו קודם סוחב רגל, עשה הרבה עבודה, הרבה תנועה, התעייף גם, ולכן גומס נכנס במקומו כחלוץ. שער אחד לגומס בליגה העונה, אחד גם בגביע הטוטו. גורש מחכות עוד 31 דקות, כאשר מאחורי הגב שלו כל אוהדי הפועל תל אביב העצבנים. והנה הם עצבנים עוד יותר אחרי איבוד הכדור הזה. איזה יופי שבתאי, משחק מצוין שלו. גומס רוצה את המסירה, אבל מי שמקבל את זה באמצע זה טאגה. רעיון טוב של שבתאי, רעיון טוב גם של טאגה שנותן את הכדור לכחלון. החבר'ה מתברברים שם ומאפשרים לגורדנה להיכנס באמצע ולהרחיק. דמרי עובר יפה, דמרי. עכשיו נפתחת האפשרות להפועל תל אביב, אבל דמרי במקום ללכת אל ממן שהיה פנוי לגמרי בצד שמאל, טועה. גם אקו מאבד את הכדור. יובל שבתאי פשוט מופת ללחימה, משחק הקרבה שלו כאן, רץ, חוזר. הפריצה הזאת של דמרי נבלמה על ידו בעוד חילוץ כדור. תואמה מקבל את ההנחיות מה לעשות. Put the ball in the goal. בייחוד שקוראים לך סלים. כן, זאת ההצגה של כחלון. ברגר לא קנה את זה. לא, אז אולי זה לא כל כך הצגה, כי כחלון ממהן להתאושש. ובינתיים החילוף, גורדנה הולך לנוח. סלים טועמה נכנס עבור טועמה. זה הופעת ליגה מספר 12 העונה ועשירית מהספסל. גורדנה כועס, אבל אל לו לכעוס. חילוף נכון, גורדנה לא היה מספיק מדויק היום, לא הפעיל את שחקני התקפה, לא יהיה מספיק על השער, לבד מביתה אחת בפתיחת המחצית, לא עשה הרבה. עבירה של ג'מבה. תירגע עוד כמה דקות, גורדנה. בינתיים משען. תגע. לוקמן. קיאל רוצה את הכדור על קו שמאל, לוקמן מפנה אליו את הגב ואת הכדור למקום אחר. פעם עבירה של שבתאי. אז הפועל שוב עם שינוי מערך, דמרי ותמוז הם החלוצים. הנה ממן שמשחק לצידו של ג'מבה ג'מבה בקישור האחורי, ורמוט בימין, טועמה בחנף שמאל, אבל כמובן, כמו שהוא אוהב, עושה את הכניסות למרכז. בנצין. תמוז נע קצת חוצה כדי לקבל את המסירה, מאפשר לפנציל את הרמה, לוקמן מרחיק. עומר קצר, מה מצבו של פסוס? פסוס פינה את מקומו בגלל מתיחה בשריר הירך. מבחינת המערך אין שינוי, ודויד גומז ישחק כחלוץ נוסף בחוד. טבי פותח עכשיו בצד שמאל. דמרי רוצה, אבל לא כל כך יוצא, כי יש הרבה מאוד עקועים בדרך.
בכלל יש הרבה מאוד עקועים בכל מקום כאשר הפועל תל אביב תוקפת. עכשיו שניים מהם הולכים על פנסיל, אחד מהם זה שבתאי. נכון, צודק הכוון, ושוב שבתאי בא לעזרה, כשמקבל ממנו את העזרה, לואה פקיאל שם. עוד 26 דקות, אדרי, שמהם כנראה גורש יבזבז 25. ברגר אומר לו שבזה תמו ההצגות. ורמוט שוב רואה איך לוקחים ממנו את הכדור. לוקמן לוקח, לוקמן, הנה הוא, הוא קשר האחורי הבודד של אקו, מבחינה גנתית עושה עבודה מצוינת, ועכשיו גם מעביר צעד יפה. סניר משען, לא מספיק טוב. שוב משען, הפעם זה כבר נראה יותר טוב, יותר טוב לאפולה עדל, הכוונה. פרמוט ממהר, יש לו רק את טוטו תמוז במחצית המגרש. עכשיו מצטרף גם תמרי. ההצטרפות של הגנת אקו היא הרבה יותר טובה מאשר שחקני הקישור של הפועל. פנציל, מה זה? זה נכון שפנציל ולוקמן הם חברים מגנה, אבל זה לא אומר שהוא צריך למסור לו כל הזמן. תראה, זה גם בגלל ההגבעות הגרועות של פנסטיל, אבל גם בזכות המיקום של לוקמן. לוקמן ממוקם נכון, כקשר אחורי ברגע שיש הגבעה הוא נכנס לקו ההגנה, ועם הנוכחות והפיזיות שלו זוכה בהרבה כדורים, כמו בהגבעה האחרונה. אם אפשר לקרוא לזה הגבעה. לוקמן. דיין. כחלון, משען, וואה, כדור פורח לעדל בין הידיים, והקהל של הפועל תל אביב לא יהיה יותר מרוצה מהעניין הזה, נכון הדס? הקהל של הפועל תל אביב אכן עצבני במיוחד כאן מאחורי הספסל של יוסי אבוקסיס. ממש לפני דקה, דקה וחצי, זרקו האוהדים של הפועל למטבע לכיוונו של אבוקסיס. הוא היה עם הגב, זה לא פגע בו. שחקני הספסל ואנשים, אנשי הצוות ראו את זה, אבל לא הגיעו בינתיים. ועוד אספר לכם שחילוף התבצע בקרוב. ביקשו מאלרועי כהן להגביר את החימום, יכול להיות שהוא ייכנס בדקות הקרובות. שוב, פנציל. צד ימין. ג'מבה בא. ורמוט. מוז. שמעת שאוהדי הפועל זרקו מטבע? אולי זה המטבע שפגע בפרדינן בדרך של מנצ'סטר. גם טאגה היא משחק טוב. אני מציין שוב את הקשרים של אקו שעושים עבודה מצוינת. טאגה מחלץ כדורים, מוביל התקפות מעבר, עושה בסך הכל עבודה טובה. דור של קיאל. קומס מחזיר לו. זה הולך לעבר דיין, נאבק שם עם פטקוביץ'. שוב תמוז פותח לו, אבל הוא מאחר במסירה, הוא לא מוסר בכלל. תמוז ראה שהוא הולך לאזור של מבדל, חזר, עכשיו הוא כבר לא נמצא שם, והפועל תל אביב ובלגן גדול בצד ההתקפי שלה. חוסר תאום, חוסר תאום. שחקנים נכנסים לרחבה, הולכים לפינה הרחוקה, ההגבעה של פנסיל הולך לפינה קצרה. גילי ורמוט עכשיו מוסר לשטח, טוטו חיכה לכדור לגוף. חוסר התאום הזה בא כתוצאה מחוסר חדות, חוסר ערנות. אולי באיזשהו מקום ההכנה למשחק, הסטטיסטיקה של הפועל לעומת אקו במשחקים האחרונים גרמה לירידה בחדות הזאת של שחקני הפועל. קיאל רע
רץ על הכדור הזה, אבל... והתכווץ לו השריר. הוא לא שחקן שמזורק בדרך כלל, ולכן סובל מההתכווצות הזאת. כן, הוא לא שיחק מהמחזור השני. סלים תואמה עוזר לפנות אותו. מה יש לסלים תואמה לעשות שם? לך משם. אז עד שהחבר'ה יגמרו להתקוטט שם, אנחנו שוב מבקשים מכם לבחור את השחקן המצטיין. 1972-72-77 זה המספר, והפרס נופש בישראל. תוכנית ספורט נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. כן, המחליף שלו עד קיאל כבר מוכן, קוראים לו סגיב כהן. והוא לא מגן שמאלי. סגיב כהן שיחק בקריירה כקשר, כקשר אחורי, קשר צד, מגן ימני. אולי שיחק פה ושם מגן שמאלי. גם סגיב כהן, כמו השחקן שאותו הוא מחליף, שיחק רק בשני המחזורים הראשונים. והוא חוזר אחרי הפסקה גדולה לשחק היום. זה שחקן שגדל במחלקת הנוער של הפועל פתח תקווה, סגיב כהן. הנה יוסי אבוקסיס מסתכל על שני השחקנים שמתחממים, מרי ואלרוי כהן, מסמן לאלרוי כהן, תגביר חימום, תגביר חימום. מה זה תגביר חימום? עוד מעט הוא נשרף, הוא כבר שעה רץ פה. כשאתה שולח שחקן לעשות חימום, אתה אומר לו לגשת להתחמם. אם אתה יודע שאתה עומד להכניס אותו בתוך 2, 3, 5 דקות, אתה אומר לו להגביר חימום, להיות מוכן להיכנס. שחקנים שנשלחים להתחמם במשך 20 דקות, מורידים את קצב החימום כשהם רואים שהם לא עומדים להיכנס. פועל עם אנטבי. ממן, פטקוביץ', שהוא ממן, הולך אל אנטבי, אנטבי בנגיעה אחת, משאיר את זה, לטועמה, ממן, פנציל, תמוז נוגע בכדור, אבל לא מצליח לנחס את הכדור לרשותו. שוב ממן. טבי. פועל תל אביב ניצחה העונה בכל ששת משחקי הבית שלה, חמישה מהם בבלומפילד, אחד בצד בית סגב מחדש בנתניה. כרגע 18 דקות לסיום, היא לא נמצאת בעמדת ניצחון. ג'מבה, ורמוט. אומרת, פנסיל כבר ניסיתי, בואו ננסה עכשיו את ג'מבה, וג'מבה מנסה לנסות. הניסוי לא עובד, הניסיון שלו ללכת על תמוז. כחלון מתפיל את הדערה קדימה. מי שמקבל את הכדור הוא גומס. כדור מצוין מטאגה. גומס לכחלון, וכחלון רוצה ליישר את עצמו לכיוון ביתה אל השער. וזה מה שיוצא בסופו של דבר. הנה עוד מעט נראה את אלרוי כהן. ובינתיים אקו שולחת שוב את השחקנים שלה להתקפה. כמובן מסמן אקו, שופט, מסמן הפועל תל אביב.
דגה. לוקמן, משחק טוב שלו. ורמוט מתחיל עם עקבים. דיברת על לוקמן, שוב אנחנו מציין את יובל שבתאי עם חילוץ הכדור עכשיו והעבירה שבוצעה עליו, את לוקמן, את טאגה, שלושת קשרי האמצע שעושים חיים קשים מאוד לממן, את ורמוט, את ג'מבה ג'מבה. דור של ממן, ג'מבה, בדיר, בן ציל, שוב נתקע שם, שוב הולך לאחור, מה יעשה ג'מבה? גם הוא מסתובב. פרמוט. תוצאה כזאת פיללה הפועל תל אביב בדקה ה-75. תגה רוצה את הכדור בחזרה, דיין מעדיף ללכת לגומס בצד השני. גומס מעביר את הכדור, פנסיל ממהר, מוצא מצוין את תואמה, תואמה גם הוא ממהר, אבל לא ממש מדייק. תמוז בכל זאת תנסה להיכנס. ברגר ראה כאן עבירה, הפעם טוטו כועס עליו. לא יודע, יש לברגר כמה שריקות מאוד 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 מהירות. והדס מספרת לנו על החילוף. קאסי הבסיס מאוד, הוא היום רוצה מג'ון פנסי במשחק הזה, במיוחד בעשר דקות האחרונות, ולכן הוא מפנה את מקומו לטובתו של אלרועי כהן, ואם כבר הזכרנו את פנסטיל, הוא עוד אחד מהמועמדים לעזוב את הקבוצה בינואר הקרוב. טוב, אז זה כמובן חילוף התקפי, אלרועי כהן ישחק אמנם כמגן, אבל מטרת הכניסה שלו היא להביא את המהירות שלו לאגף, לנסות לתקוף ולהכניס כדורים טוב יותר ממה שעשה פנסטיל מן האגף. ג'מבה, ורמוט, תמרי, עוד איבוד כדור שלו, שבתאי, דיין, חבר'ה לא ממש ממשיכים איתו, שבתאי עכשיו מתחיל את הספרינט, אבל זה כבר מאוחר מדי, ובדיר הולך הביתה עם הכדור. שניים באים ללחוץ על אנטבי. יד של כחלון. למזלו של אנטבי. למזלו של כחלון, הוא לא מקבל על זה צהוב. המשחק הבא של הפועל תל אביב בשבת נגד הפועל רמת גן, פתיחת הסיבוב השני, 1-0 להפועל בסיבוב הראשון. דמרי נותן ורץ לקבל, לא מקבל. ורמוט מקבל, ורמוט נותן, לא טוב. גם גילי ורמוט עם הרבה עיבודי כדור, חוסר ריכוז היום. שער מצוין אמנם מול אשדוד, אבל הערב הפועל עד עכשיו לא נהנתה מהיכולת של ורמוט. עוד כדור חופשי לטובתה של אקו. המלחמה הזאת, מי מנצח? ג'מבה, השריקה לטובתו. החילוף הבא של הפועל, מרי. טועמה מבקש את הכדור, הוא רוצה לבוא את הכדור החופשי, אבל פטקוביץ' לא מכיר אותו ממש. התקפה של הפועל תבוא עכשיו מצד ימין עם אלרועי, שבי יצר גם כדור קרן.
גם בקרנות, אם זה מנחם מישהו. רואי. חזק מדי. סלים כועס עליו. סלים תואמה מסר את הכדור כדי לקבל אותו בחזרה. לסלים יש רגל שמאל מצוינת, יכול לסובב, יכול לבוא לשער משם. הוא הגיע לכדור במטרה לקבל אותו בחזרה, אבל רואי כהן הגביע לשום מקום. 11 דקות לסיום. הפועל אקו שמרה על שער נקי גם במשחק החוץ האחרון שלה בחיפה נגד הפועל חיפה. לא חוכמה גדולה, אבל היא שמרה על שער נקי גם בניצחון הגדול שלה בטדי. ועוד משחק שבו היא לא ספגה היה משחק נגד מכבי חיפה בבית. כל היתר היא ספגה. 80 דקות. שומרת יפה ומוציאה עליה שחקני והפועל תל אביב את העצבים. חטיפת כדור לתואמה, ארבעה מול שלושה, שבתאי צריך לתת לכחלון, נותן לו את זה עכשיו, כחלון הולך על טאגה בצד הרחוק, טאגה נוגח, שבתאי לא מגיע, והפועל תל אביב יוצאת מזה. אם אקו הייתה רק קצת יותר מאמינה, הייתה יכולה לכבוש כאן. זו הייתה דוגמה להתקפה עם יתרון מספרי. הנה קומס נכנס, אבל הוא נכנס גם בשוער אדל, פוגע בו קצת. אנחנו רואים פעם שנייה שגומז מנסה להגיע לפני השוער, לגנוב את הכדור לפניו, לבוא לפינה הקצרה. עשה את זה גם קודם, הפעם הוא פגע לו ביד. הדס, אנחנו איתך. התוכנית הראשונה של אבוקסיס לא הייתה להוציא את גילי ורמוט, אבל לפני חצי דקה הוא אומר לאבוקסיס שהוא פשוט גמור ולא יכול להמשיך לשחק. לכן בסופו של דבר הוא זה שפינה את מקומו לטובתו של ויקטור מרי. השער האחרון של ויקטור מרי היה נגד אקו. מדי מכבי פתח תקווה בעונה שעברה. שניים יש לו בסך הכל נגד אקו. האם הוא יצליח לשחזר את זה היום בדקות המעטות שנותרו? הנה הוא עושה סיבוב עכשיו בתוך הרחבה. כאן נתקל שוב בהגנה נחושה, וגם עכשיו בלגר שורק לעבירה. ולמי הוא מוציא צהוב? תואמה. לא תואמה, שאומר לו משהו שהוא לא צריך להגיד. עשה לו קצת רוח עם הידיים, תואמה. תפיסת ידיים של מרי, אתה יודע מה, לא חייבים לשרוק על זה, לא על כל מגע צריך לשרוק, אבל תואמה עם תנועות מיותרות לחלוטין לעברו של ברגר, והצהוב מוצדק. מה יהיה הפועל תל אביב? פועל עכשיו עם שלושה חלוצים למעשה, דמרי, מרי ותמוז. כדור אחד הם צריכים, כדור אחד, מרי. אתה צודק, הם צריכים כדור אחד, אבל לא כדור כזה. כן. רואי כהן נכנס לאמצע ומכניס כדור, להכניס כדור מהאמצע לאמצע, קל מאוד להגנה, קשה מאוד לחלוצים. הכדורים צריכים להיכנס מהצדדים למרכז הרחבה. עדל. הלחץ הזה של שלושה שחקני אקו, אבל ממן יוצא מזה טוב. תואמה. עוד רגע הוא נותן לו סתירה ללוקמן. לוקמן מקבל צהוב. אתה יודע מה? הוא היה נותן לו את הסתירה אם הוא לא קיבל לפני שתי דקות צהוב. תואמה למד משול דה ברנד איך מבליגים. אולי עכשיו? יש כאן משיכה בתוך הרחבה, יש כאן נפילה בתוך הרחבה. ברגר מסובב את הגב וממשיך ללכת. עוד מעט נראה אם הוא צודק גם בהחלטה הזאת שלו. את אקו זה לא מעניין, ומשען מגלגל את הכדור קדימה לעברו של גומס. דיין גם הוא נמצא שם, שבתאי בא מאחור. יש הרבה יותר שחקנים של הפועל תל אביב בהגנה מאשר של אקו בהתקפה, ואקו מאבדת את הכדור. תואמה ממהר קדימה אל טוטו תמוז.
תמוז מול מישאל אוף, מעביר את הכדור לאמצע, וקורש לוקח את זה. האם יש לנו פנדל כאן? כאן יש דחיפה אחת שלא שווה פנדל, כאן יש דחיפה גבולי, גבולי מאוד. נגיעה קלה כאן, כאן יש דחיפה מסוימת, דמרי עוזר ומפיל את עצמו, יש מגע עם לוקמן, יש נפילה, אתה יודע מה, שריקה לפנדל כאן הייתה מחמירה עם אקו. עכשיו בספורט 2, אינטר עולה ל-1-0 נגד נפולי. האם מישהי כאן תעלה ל-1-0? מה שאנחנו מדליקים היום, שני נרות עם 0 שערים. די דיין עכשיו על הדשא. ג'מבה, שוט, צועקים מהיציע. ג'מבה על הדשא, אין שריקה של ברגר. אתה יודע, עם כל הצבים של אוהדי הפועל תל אביב, רוב השריקות שלו, רוב מכריע של השריקות שלו, של ההחלטות שלו של ברגר היום בסדר. כן, נכון. תשמע, אצל שחקני הפועל זה הרבה הצבים. כשהקבוצה לא משחקת מספיק טוב, אז מחפשים על מי להפיל את זה, במקרה הזה על ברגר. עכשיו זה תורו של בדיר לכעוס עליו, לתורה של אקו לעשות חילוף ולחזק את ההגנה עם גוטליב. גם גיא דיין נפצע, לא מעט שחקנים של אקו משקיעים כאן את הכל ופשוט יוצאים מחמת התשישות. גם גיא דגן, הוליד בדיר, קיבל צהוב על המחאות לברגר. הוליד בדיר צריך להיזהר, כי ברגר הוא האחרון שנתן לו אדום בעונה שעברה, 3 כרטיסים אדומים לבדיר, האחרון בא מברגר. גוטליב ייכנס עכשיו במקום דיין, גוטליב שלא החסיר דקה ב-11 המשחקים הקודמים של אקו, ראה את 86 הדקות הראשונות מהספסל, ייכנס לעזור לקבוצה שלו לחזור צפונה עם משהו יקר ביד. כן, וזה כמובן חילוף הגנתי, גוטליב הוא בלם, גיא דיין קשר קדמי, מגמה של הדרי ברורה, לשמור על ה-0-0 היקר הזה. ממן, אל רואי. ג'מבה. תואמה. שוב הגבה מהמרכז, לא מדויקת. לעבר גורש, במקום לעבר השחקני התקפה, יש להפועל 3 חלוצים, הם צריכים לקבל את הכדורים האלה. האם אבוקסיס עומד להפסיד נקודות ראשונות בבית, העונה? לוקמן, צהוב שני. כן, הולך הביתה לוקמן. איזה שטות, איזה שטות. אקו עושה חילופים לבצר את ההגנה, אבל לוקמן משאיר אותה ב10 שחקנים לשתי דקות ומשהו, ועוד תוספת זמן. הוא יוסיף, ברגר יוסיף לפחות 5 דקות על החילופים, על בזבוזי הזמן. ללוקמן זהו כבר אדום 5 שלו. וכל הקדנציות שלו בליגה שלנו. תראה כמה זה מטופש, יש לך צהוב, תיזהר, מה אתה בועט כדור אחרי השריקה, מטר מהשופט. הנה הצהוב הטיפשי הראשון שלו. תשמע, הצהוב הראשון לא כל כך טיפשי, הוא עצר מתפרצת, בסדר, אתה יכול להבין את זה עוד בשלבי סיום של המשחק, אבל זה צהוב מיותר לחלוטין. אקו ב10 שחקנים. ממן. שוב כדור מהאמצע, שוב ההגבה הזאת. אתה משחק מול 10 שחקנים, תזיז את הכדור לאגפים. איזה שטות של ממן. שחקן מצטיין, מי זה? אני אתקשר מהר, המשחק נגמר עוד מעט. הנה המספר, קדימה. תוכנית ספורט, נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה.
בדיר נותן כדור וממשיך את הריצה שלו קדימה. גורש צריך לקחת את זה. אקו עם חמישה שחקני הגנה, גוטליב מצטרף למישאלו ופידליס ומשמש כבלם. אם תרצה, 5-4-0 שיטת המשחק. צריכים עכשיו להכניס גם את נפוליון שיבנה איזה חומה. גורש יוצא ועודף את הכדור הזה. אלרוי כהן מקבל אותו. האם תבואו סוף סוף הרמה מדויקת? אין הרמה. אוי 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 הפועל. שום דבר אבוקסיס לא קיבל מהמחליפים שלו. ראית עכשיו את המסירה של אלרוי כהן. מרעי, אתה זוכר אותו נוגע בכדור? וסלים טועמה, גם הוא לא מספיק מדויק. ככה שגם שחקני השדה של הפועל לא טובים היום, וגם המחליפים לא הביאו שום דבר מהספסל. ארבע דקות תוספת זמן. איך אומרים בכדורסל? לגורש יש כרטיס צהוב לתת. הוא לא קיבל את הצהוב הראשון. טבי. יש כאן עבירה. טבי ומשען, השניים שהתנגשו זה בזה. אני מנחש שעל ארבע דקות תוספת זמן יהיו לנו עוד לפחות אחת או שתיים. כן, אז אני, עוד לא ברור לי למה ברגר שרק, עבירה לטובת מי? האם על התפיסה של כחלון? האם על הגלישה המאוחרת והפגיעה של טבי? הוא יחליט, יש לו זמן, חכים לפסיקה. לפי ה... לפי ההתארגנות של השחקנים, זה נראה כמו כדור של הפועל. שלב רבע הגמר בגביע הליגה האנגלית. רק בחבילת הערוצים של ספורט אחת. אקו בתשעה שחקנים. משען רואה את זה, מבקש מהר מאוד מהשופט לחזור. השופט לא מסתכל עליו וייתן את הכדור הזה, החופשי הזה, כאשר משען בחוץ. דואמה מסובב והנגיחה והצלה של גורש. אני לא בטוח שזה הלך אל המסגרת, אבל גורש לא אכפת לו, הוא לא צריך לדעת מזה. הוא עף אל הכדור הזה, נתן את הלטיפה הקטנה והוציא אותו לקרן. עוד ניסיון של הפועל תל אביב להשיג כאן את מלוא שלוש הנקודות. עוד כדור קרן, הנה הנקיחה ועוד פעם גורש. עכשיו אין ויכוח, גורש הוא השחקן המצטיין. בדיוק, עכשיו אין ספק, גם לאלה שלא התקשרו, בחרנו את המצטיין. עבודה צאת מהכלל של גורש, כמה ביטחון, כמה שקט, הוא מחכה עד השנייה האחרונה ואז מזנק, יד חזקה, עודף את הכדור כלפי חוץ. והנה הכדור הראשון מהנגיחה עם ההסתה שם של תמוז. שבתאי לא מצליח לעשות מזה, התקפה מתפרצת. זוהי עבירה על ממן ושוב יצא כרטיס צהוב, אבל הפעם עבור משען. שוב מכין את רגל שמאל שלו. אני לא רואה שום סימון לעברו של השופט הרביעי אלון יפת על תוספת זמן שצריכה להיות אחרי הפציעה האחרונה. דואמה דוחף את הכדור אבל מגיע רק אל הראש של שבתאי. אלרועי כהן ממהר, ג'מבה לא מדויק, ההחקה של גומס לחוץ. הרחקה מטופשת, כי הוא משאיר את הכדור באזור הרחבה של אקו במקום להעיף את הכדור קדימה לחלק המגרש של הפועל. יש עוד זמן להתקפה אחת של הפועל תל אביב. האם תהיה לנו כאן הכרעה דרמטית בתוספת הזמן? הכדור הזה הולך החוצה, חוץ להפועל תל אביב. כך לא נשכב עוד דקה, אבל ברגר יוסיף, יוסיף זמן. ב-2
בטח יופיע בסטטיסטיקה שלנו. איומים למסגרת, שכיבות על הדשא. וזהו גדול. שוב הפועל תל אביב אוספת את הריבאונד. ממן, מקפיץ את זה פנימה. מישאלוב היה מהרחקה האחרונה, גם מישאלוב במשחק מצוין, משחק הקרבה, חילוץ כדור. תשמע, דארי ניהל את המשחק מצוין, הוא השיג את מה שהוא רוצה. וזהו, זה נגמר. 0-0, הפתעה גדולה. הפועל אקו פאי, משחק מחושב, ולוקחת להפועל תל אביב שתי נקודות יקרות במשחק הבית שלה. פעם ראשונה העונה שהפועל לא מנצחת בבית. מכבי תל אביב מחר יכולה לברוח לה.